אנחנו עם כמה המלצות משלנו לימי חול המועד, והפעם אנחנו ממליצים לכם על טיולים מודרכים בפקיעין, ובעניין הזה כבר מצטרפות אליי באולפן לילה סווד, רכזת מעורבות חברתית במרכז הצעירים בפקיעין, ומנאר זינאלדין מקבוצת מנהיגות צעירה. ערב טוב לשתכן. ערב טוב. לילה, בואי נתחיל איתך, מה צפוי לנו בסוף השבוע הקרוב? כן, יש לנו בפקיעין פסטיבל כפר ביקרתם, שזה נהוג להתקיים בכל שנה בחג סוכות, שזה מטעם המועצה המקומית, עם שיתוף פעולה של משרד התיירות ומחלקת התיירות בתוך המועצה המקומית אצלנו. שזה אומר מורי דרך שמעבירים סיורים? כאילו, זה כאילו משרד התיירות נותן לנו כל מיני הטבות למורי דרך ו... כל העניין הפרסום לפסטיבלים, לסיורים מודרכים, והם באים ככה עם קבוצות שנלווים עם המורה דרך ונכנסים לסיור מובנה ומודרך בתוך הכפר. מנאר, סיור זה לא הכל, אתם בעצם במנהיגות צעירה דאגתם שיהיה משהו מעבר לזה. בואי תספרי לנו. אנחנו דאגנו לעוד פעילויות, עוד לייצג כל מיני עבודות יצירה שאנשים מייצרים. יש לכם בעצם 15 בתי עסק שאתם נכון, רוצים לתת להם במה במקום. שזה באמצעות דוכנים שונים שהכוללים כל מיני דברים שאנשים מייצרים ו... כמו שאנחנו רואים אגב שהבאתן. לילה, ספרי לנו קצת על כל המוצרים האלה. חוץ מ-15 הדוכנים שאנחנו עושים בפסטיבל הזה, יש לנו גם את כל המסעדות של האוכל הדרוזי, שזה לא נכלל בתוך הדוכנים. דוכנים זה נכלל רק עבודות יד, כל מיני. בואי תראי לנו מה יש כאן. יש לנו כאן כל מיני עניין שמן, שמנים. רוצה קצת לסבר על השמנים האלו שהם והתמצית ההיא שבפקיעין הרמז של פקיעין זה הרימונים. זה תמצית של רומנים וזה הזית של רומנים שהם גם משתמשים לאכול לגוף, והתמצית הזאת בריא מאוד. נכון, יש לנו את כל העניין התכשיטים של עבודות יד של נשים בכפר, יש לנו את הסריגה הזאת שאגב פקיעין זה מקום מאוד מיוחד, ויש את החיטאים שזה הממתי. זה כמובן. אגב, פקיעין זה מקום מאוד מיוחד, ארבע עדות, איך מסתדרים כולם? הכפר הייחודי והיחיד בישראל שחיים בו ארבע עדות, חיים ברב קיום, חיים ביחד, אין הבדל בין אחד לשני, מכבדים אחד את השני, משתתפים בשמחות, בהלוויות, באבלים, בכל דבר, מבקרים אחד את השני. יש חיים מסודרים ושלווים בפקיעין. לילה מנאר, אנחנו מודים לכם. אנחנו כמובן נבוא לבקר והמזמינים. אני אוסיף גם שמאחלת לכם שנה טובה, חג שמח. תודה רבה, אנחנו קצת בזמן. תבקרו בפקיעין. הם יבקרו. תודה רבה לכם. תודה לכם.